עיראקית. שמעון בוסקילה גם שר במרוקאית. עיראקית. אתה יודע, זה קורה, אבל יש סינגל, אבל אלבום שלם בפרסית, אז אני אגיד לך מה לגבי זה. רק ריטה יכולה להרשות לעצמה לעשות אלבום שלם בפרסית, שכל פעם זה מושמע. אני אומר לך, בתור אחד ששומע רדיו המון, זה מושמע, זה עובד, זה מושמע, זה עובד טוב ברדיו. כי זה ריטה, כי זה מעניין, כי זה בשפה אחרת, לא יודע את ההסברים האלה, ברדיו באמת יש נוסחאות שאי אפשר לעלות עליהן, אבל זה באמת יופי, שמעתי את החדש שיצא עכשיו, הוא באמת נהדר. מה שיפה בקטע של כאילו מוזיקת עולם, שזה תמיד מהצד של הפולקלור נחשב מזרחי. נגיד אני ממוצא רומני, הוריי ממוצא רומני, באבורים ברומניה, אם מישהו אומר, אני רוצה לשיר אלבום חדש, אלבום שלם ברומנית. מוזיקת עולם. אוקיי, אז אני זוכר שהייתי ילד, לאמא שלי היה אלבום כזה שהביא איתו ברומניה, משנות ה-60, היה לנו פטיפון, וזה הלך יורים פלקס, זה טרייס, כשיהיו בסט, יורים פלקס, זה טרייס, שלום. שלום. באיראנית, ריטה, בפרסית ושי גולדן ברומנית. נכון, לעשות את זה, אתה יודע, ברמה הזאת באמת שאומנים, אתה יודע, הם מגיעים לגיל מסוים, מגיעים למעמד מסוים, אתה יודע, עכשיו אני אעשה מה שאני רוצה, בא לי לעשות, אני עושה, יקנו, לא יקנו, שיעורים. תרנגול. להגיד לזה שחוזרים הביתה, אתה יודע, שזה, ויכול מאוד להיות שגם משהו בישראליות מקבל את זה. מקבל את זה. לפני שאנחנו יוצאים להפסקה, אני רוצה מי זה מקלחת? יש עמוד בפייסבוק, אתם מוזמנים. תעבירי רגע.